ברוכים הבאים לפודקאסט של שוונג. אנחנו כרגיל עם סיכום יומי לטור דה פרנס, ואנחנו היום עם סיכום הקטע הארבעה עשר, קטע שכנראה ייכנס לספרי ההיסטוריה כאחד הגדולים. קטע מטורף, יש כל כך הרבה מה להגיד, אבל עוד רגע לפני שנתחיל להגיד את כל מה שיש, נגיד תודה לשותפים שלנו, לפרויקט הזה, שנותנים צבע גם לטור דה פראנס, בלתי שקרית אלפיים, בזמן שהריהוט, הטלוויזיה והסלון כבר התחלפו. הצבע, יישאר גם הצבע האדום, כתום, כחול הזה של אינאוס, שמנצחים יומיים ברצף ועושים פה עבודה מרשימה. גם אליהם נגיע. אבל קודם, שלום ושבוע טוב לגלעד גרוסמן. שבוע טוב, נגיד תודה לרוכבים שנותנים צבע, וואי וואי. וואו, איזה צבע. שרון פירסט, מה שלומך? אחרי הסטייג' של היום, עדיין אין לי אוויר. תשמע, אתה ניצחת, אתה זה שכתבת גם את הסיכום של הקטע הזה היום. אני אמר, כאילו, אמרתי, איך הוא הצליח לבחור את הקטע הזה שאני בחרתי, אבל <laughs> פשוט, פשוט מטורף. נתחיל מכותרת. קחו רגע אוויר, וגילה, תן לי כותרת שלך להיום. הכותרת שלי להיום היא שזה טור שהוא כולו בהרים. ויכול להיות שהוא בנגש. וואו, חתיכת כותרת. שרון, כותרת שלך. אחרי הרבה התלבטויות זה דווקא שניים רבים מהשלישי לוקח. קלאסי, קלאסי לגמרי. אני חושב הרבה על הכותרת שלי, ואני חושב שהמשמעות שלה, שהכותרת שלי היא שנייה אחת. שנייה אחת זה מה שהיה, ההבדל בין הסיום של הדירוג הכללי לאתמול, לסיום של הדירוג הכללי להיום. וזה נראה כאילו גם שנייה אחת יכולה אולי להכריע פה את הטור כולו. אני לא זוכר דבר כזה, זה באמת דו-קרב מפואר מהגדולים, כנראה עוד כמה שנים בפרספקטיבה, אחרי שהדו-קרב הזה יימשך עוד כמה טורים, אנחנו נסתכל לאחור ונגיד איזה כיף לנו שזכינו לסקר דו-קרב כזה, ואיזה כיף זה שיש עוד כמה קטעים, עוד שבעה קטעים ש, ש, של הטירוף הזה. <אח> תשמע, באמת אחד הצמודים, אתמול, דיברו על זה בקטע של אתמול, שזה אחרי uh, 14 קטעים, ההפרש uh, הרביעי הכי נמוך בהיסטוריה, או משהו בסגנון הזה, אבל הם פשוט לא מוותרים פה לרגע. כן. אז, אז האמת, בואו בוא נתחיל מזה שאתמול לא היה לנו פודקאסט, uh, ימי שישי אנחנו נחים, אז נתחיל מבאמת מילה, ממש במילה על הקטע של, של אתמול, הקטע השלושה עשר, ה-Great Colombier, שזה תמיד פשוט נשמע כל כך סקסי. Uh, אז uh, מה שקיבלנו שם זה, זה את U.A.E בקטע מאוד מאוד דומיננטי שלהם, אגב, בניגוד אולי להיום שהיום בו לקחו את הפיקוד, ו... ו קטע שבו כל הזמן ציפינו, מתי פוגצ'ר כבר יפרוץ, מתי פוגצ'ר יעשה את המוב שלו, הוא עשה אותו מאוד מאוד מאוחר, ובסוף צימק את הפער אה, בכלום, בארבע שניות ועוד ארבע בונוס, וקיבלנו את אה, קביעתקובסקי, שניצח את, ה, את הקטע, מיכל קוויאטקובסקי הפולני, אז קודם כל טייק של כל אחד מכם על הקטע אתמול, ואז נצלול לבאמת טירוף של היום. גלעד, נתחיל איתך. אתמול היה לנו קצת קטע קצת יותר סביר ברמת ההיגיון, קבוצת פריחה, הגיעו עד הסוף, כן. הכל בסדר, קצת פחות טיפוסים, ובאמת קטע שכל היום דיברו עליו שמתאים לפוגצ'ר, מתאים לפוגצ'ר, מתאים לפוגצ'ר, מתאים לפוגצ'ר, והקבוצה שלו עבדה. כאילו הוא בחולצה הצהובה, שלטה בקצב, נתנה עבודה, הוא שרף אותם אחד אחרי השני. כל זה בשביל לברוח כמה מאות מטרים לסיום, ובאמת, במזל להשתחל מקום שלישי, זה היה יכול להיגמר גם ב... ארבע שניות בונוס. אנחנו רואים שווינגגור לא מצליח, בניגוד לשנה שעברה, להידבק אליו. כשהוא יוצא, ווינגגור לא מצליח. מצד שני, לפני שנתיים, כשפוגג'ר היה יוצא, זה היה נגמר בכמה דקות, או באיזשהו הפרש באמת גדול, ווינגגור לא מאבד הרבה זמן בכל יום. היום הרוויח שנייה, אתמול הפסיד שמונה, מ-53 שניות יתרון שהיה לו, איבד 43 בכל הקטעים האלה בערים שבהם פוגצ'ר נראה יותר טוב. אז ראינו וראינו את זה היום, היום הוא, הוא לא ויתר, נשאר עד הסוף, חזר. להיום עוד נגיע. נגיע. תן לנו, בואו נקודם... אז קודם. אני אומר, אז, אז אתמול היה אחד הקטעים אולי קצת בדוגמה אה, לפה את אדום, הייתה קבוצת בריחה, הייתה, היו שם רוכבים איכותיים. קוויטקובסקי הוא אלוף עולם לשעבר, יש לו כבר ניצחונות בקטעים בגרנטור, הוא הוביל פעם אחת בבואלטה בתור מוביל של, של סקיי איניוס, רוכב מאוד מאוד ותיק בקבוצה הדומסטיק מאוד מאוד חזק, אלוף עולם, מנצח במונומנט, רוכב מאוד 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 מכובד, עם הסרג מאוד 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 גדול אתמול, שהיה מקפצה מאוד גדולה לאיניוס. שהגיע בלא בדיוק ברור מה הם מחפשים בטור הזה, וידעו שלפחות יוצאים עם ניצחון. אתמול גם היה להם נורא נורא מוצלח שתום פידקוק מגיע די עם הצמרת, מתברג בעשירייה הראשונה, נראה פתאום כמו אולי בחור שאפשר לדבר עליו על G.C בעתיד. אז אתמול היה יום מאוד טוב לאיניוס, ויום ש-UA לקחו את היוזמה, לקחו את הפיקוד. הרוויחו מזה שמונה שניות, אז כאילו... Okay. עכשיו, זה, זה עכשיו אם נשאל את לורן פיניון על שמונה שניות, הוא יגיד לכם שזה הזמן הכי ארוך בעולם, אבל uh, בינתיים... אני בא משחייה, אני, אצלנו זה גם uh, לפעמים שמונה מאיות, זה הכי ארוך בעולם. שרון, תן לנו באמת, uh, ככה, אם יש לך עוד איזו תובנה על הקטע של אתמול לפני שעוברים להיום. האמת היא שרוב מה שראיתי בשורה התחתונה זה באמת דווקא את... Uh, טוב. אני והזיכרון חתול שלי, אבל זה באמת... טוב. לא, בוא, אני... נ... אם... זה בסדר, לא, לא, נגיע לא, גם לאיוך. לא, לא, <laughs> שורת התחתונה אתמול זה היה היום של איניוס. זה היה... הם, מש... הם, הם, הם באו משום מקום. הם באו משום מקום וחזרו חזרו, חזרו לתמונה באיזשהו אופן כללי, והיום ראינו את זה יותר. כן, אז זהו. שאני יכול להגיד לכם אפילו ככה בתור ה... הא, הא, אולי הדירוג הכללי של הקבוצות, הנה אז אחרי היומיים האלה, עלו למקום הראשון, במצטבר, מה שנקרא, לפני יומבו, לפני U.A.E. די אה, מדהים, בהתחשב באיך שהם התחילו את הטור הזה, אפשר להגיד. אה, אבל נתחיל באמת מההתחלה. וההתחלה הייתה, כמו שכבר התרגלנו, כאוטית. לצערנו הפעם הכאוס הזה כלל תאונה. מאוד מאוד uh, קשה, בעיקר... מה דלתי... שלא ראינו עד, עד עכשיו השנה, והצלחנו להתחמק, זה התאונות הגדולות כן. האלה, שכולם מעורבים בהן. לצערנו היום, היום זה בא. היום זה בא, וגם זה גרם ל, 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 לעצירה של הקטע, למשהו כמו רבע שעה. Uh, גלעד, יש לך רגע לס, לעשות לנו סדר באמת במי בחוץ, כי זה, אני, אני לא זוכר רשימת פורשים כזאת תוך זמן כל כך קצר. באמת באותו קטע. עוד תאונה בהמשך, בכלל היום הזה התחיל בזה ש... זה גם עוד לפני, כן. כלב יוין, אחד הספרינטרים המובילים, הודיע שהוא מבחינתו סיים, ביקורת מצד הקבוצה, ביקורת מצד המארגנים של המנג'רים שלו על הקבוצה. הוא היה נראה טוב בקטעי ספרינט הראשונים, שני, משהו שם בהמשך כבר לא עבד, לטפס את הערים האלה. לנצח את החולצה הירוקה, באמת, אולי הדבר הכי קשה בלנצח את החולצה הירוקה זה באמת להגיע לפריז. כי החבר'ה האלה הם לא בנויים לטפס אה, בקצב, בקצבים האלה, את הערים האלה. הוא יודע שהוא פורש, אה, התחלנו אחד פחות את היום, סיימנו הרבה פחות מזה. אה, השם הגדול היום זה רומן ברדה. Okay. אחד הרוכבים הצרפתיים הבכירים. שהוא דווקא לא בתאונה הראשונה הגדולה, אלא אחרי okay. זה, באיזו ירידה שהוא כנראה לקח לו טוב והתרסק שם. והתמונות היו, אגב, קשות מאוד של הפציעה שלו, הוא לא הצליח לעמוד על הרגליים, ממש היה צריכים לעזור לו כדי לעמוד. זה תמונות שאנחנו הכי לא אוהבים לראות, אבל גם יודעים שזה מגיע, אין מה לעשות. Okay. <תראית> <תראית> התאונה הראשונה, שאני עדיין לא ברור <תראית> לי בדיוק, מה קרה שם, והשפיע על כולם בערך. הרבה מאוד רוכבים נפלו. גם כאלה שהמשיכו עד הסוף, אבל ג'אי אינגלי נפל, הרבה מהשמות האחרים נפלו. חלק הצליחו להתחמק, פוגצ'ר וינגגור ביניהם, אבל פוגג'ר בכלל לא היה באזור, וינגגור הצליח לחמוק איכשהו מבלי ליפול שם, אבל חלק מהחבר'ה שלהם נפלו. שחקנים משמעותיים נפלו. זה כואב, זה קשה להמשיך אחר כך. והיה אסטיבן צ'אבז, שהוא כן. רוכב של הבאה של החולצה עבודה בעבר, עכשיו הוא עם החולצה עבודה שקבוע שלו, אבל גם רוכב חזק שנפל. שו, הוא עוד, עוד שני יחדים. כן, עוד רוכב של EF, שבעצם המטרה שלהם נתן לנסות ולשמור על החולצה המנוקדת, וזה לא עבד. הרשימה, בסופו של דבר שבעה רוכבים שפרשו היום. הכי הרבה שהיה לנו יום אחד עד עכשיו. כן, וזה לא נעים, כי זה לא היה, אפילו לא היה באיזשהו קטע נורא משמעותי או משהו... אז בוא אני, אני נעצור רגע, שרון, אני אשאל אותך דווקא. אתה הבנת מה בדיוק קרה שם? מה גרם לתאונה? זה מסוג התמונות שפשוט משהו לא מסתדר בדרך, זזים קצת ימין קצת שמאלה, אחד נופל ומפיל את כולם. אין, זה קורה בכל ענף ספורט, אתם רואים את זה אפילו בתוך חובי ספורט, כמו תוראי, זה פורמולה אחת המון, שאחד מחליק ועשרה לבתוכו, אותו סיפור בדיוק. כן, ועוד בגלל שהיה עדיין כל כך צפוף, כי זה היה ההתחלה, אז נפגע בהרבה יותר רוכבים. עכשיו גם ראינו שהם חלק חזרו, אבל בהמשך פרשו כי זה נראה לפעמים נפילות מאוד קטנות כאלה, אבל גם כשהם רוכבים לאט, החבר'ה האלה רוכבים מהר, מאוד. Um, וגם נפילה שנראית קטנה, אין להם מיגון, אין להם שום דבר, הם, הם נופלים על אספלט, הם נופלים בצדדים, הם נופלים עמפים, הם, הם יכולים לשבור משהו, או סתם פשוט להיות באיזשהו כאב נורא, נורא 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 גדול שאתה לא יכול להמשיך. כן, ובמיוחד הקטע כזה, שהוא קטע קשה. גם אם לא נשבר משהו, מכר היבשה נורא כואבת. אז ראינו, בשעתיים הראשונות בערך, כל כמה זמן צעה צודה, גם זה פרש, גם זה פרש, גם זה פרש. אני חייב להודות שאני מאוד חששתי לג'יי הינדלי, ולא רק כי אמרתי עליו כמקום השלישי, אלא כי באמת, אה, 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 זה מסוג האנשים ש שיכול באמת, בגלל הנפילה הזאת, לאבד המון המון זמן, וגם אם לא לפרוש, דה פקטו לאבד את, ה את המרוץ. בוא נגיד עכשיו, בסיום הוא עדיין בתמונה, הפער אגב על המקום השלישי הוא עוד יותר צמוד מהפער על המקום הראשון, לא הזכרנו את זה, רודריגז... אז... שניצח מאיניוס, אה, עלה למקום השלישי, והוא רק שנייה אחת בזכות שניות הבונוס שלו על הניצחון, עקף את ג'אי הינדלי זאת אומרת, גם הקרב הזה פתוח לגמרי. אה, אנחנו ו... לא יודעים לומר כמה זה השפיע על הינדלי שם בטיפוס האחרון. נכון. כמה הוא רחב חורק שיניים, הוא נראה טוב בסך הכל, הוא, לא... הוא לא סיים מאוד מאחורה, וכשמסתכלים בדירוג של הקטע של היום, הוא סיים יחסית, הוא היה... היה הגיע השלב, אנחנו נגיד, היו בעצם שבעה רוכבים, הוא היה בין השביעה האחרונה שעוד... החזיק המעמד בקצב, כן. החזיק המעמד בקצב, אחר כך ירד, ופליקס גל, שרכב אחריו, אמר אחרי זה שהוא סבל מכל רגע, והוא פשוט שמח לשבת אחרי הינדלי בירידה, ושהינדלי יעשה את העבודה, כי הוא גמור וכואב, והוא לא מסוגל יותר לעשות כלום. אז הינדלי נתן יום טוב, כן? כשמסתכלים על הפרספקטיבה... של הדברים, יום מוצלח להינלי, איבד את המקום שלו בדירוג. יש שם חבר'ה שאיבדו הרבה הרבה יותר זמן אה, ממנו היום, אבל כן, יכול להיות שאם הוא לא היה נופל, הוא לא היה סובל ממכות או ממשהו כאבים לא איתם. הוא היה מצליח למשוך עוד יותר, לאבד פחות זמן. טוב, אני חושב שהגיע הזמן אחרי כל הנפילות לדבר, ובעצם אם ניקח את ההתגלגלות הקטע, אז מי שלא ראה, באמת ניסתה להיווצר לאיזושהי קבוצת בריחה, כולל מייק וודס שכבר ניצח קטע עבור ישראל פרמייר טק וניסה קצת לתת שם קדימה. אגב, זו עלייה שהיא יחסית לכאורה מתאימה לו, אבל זה קצבים שגם בשבילו הם פשוט לא אנושיים. קריסט ניילנד ניסה גם בהתחלה... כן, בגלל, לא החזיק. כולם ניסו, אף אחד לא הצליח. יומבו באו היום, במטרה אחת ברורה, שיהיה... באו היומבו, סליחה. <laughs> באו <laughs> היומבו, <laughs> והוויסמה שלהם היה שיהיה מהר, שיהיה כואב, שיהיה קשה, כי הם חשבו שזה יהיה הכי טוב לווינגגו, ושלפוגצ'אר כן. יהיה יותר קשה ככה. זאת הייתה המטרה, וכולם שילמו את המחיר האלה. כן, אני חושב שגם זה הלך ונבנה, זה הלך ונבנה. לכדי זה שבעלייה הזאת, האחרונה, הגבוהה, שם זה יוכרע. אני חושב שבאיזשהו שלב שראינו שאין בעצם קבוצת בריחה של יותר מכמה עשרות שניות, הבנו שזה מה שיקרה, ו... וזה קרה. וזה קרה בצורה אולי הכי מפוארת שיכולה לקרות, עם כל הדומסטיקס וכל הפועלים. של שתי הקבוצות, גם של UAE וגם של יומבו, שנתנו באמת את כל מה שיש להם. אנחנו ראינו היום, אני חושב שלספקוס אולי כבר התרגלנו, כמה שהוא אדיר, אבל רפה מייקה כמובן, ו... ומהצד השני ראינו את אדם יייטס, נהדר. אני חושב שזה הזמן לתת את הכבוד, לפני שאנחנו מגיעים באמת לדו-קרב של השניים, לתת שנייה את הכבוד לאנשים האלה, לפועלים, לדומסטיקס, באמת שתנו היום קטע. מבחינתם קבוצתי לפנתיאון. אני אסכים כן, שני כן. רוכבים נוספים, כן. קלדרמן שהיה חלק מאחד מה... נכון? הנופלים, <קלדרמן>. וונארט, ברגע שהקצב טיפה היית, וונארט חזר ונתן שוב. מה קרה? שוב... תגיד, איך הוא חזר? אני לא, אני לא מצליח להבין mm -hmm. איך הבן אדם הזה כבר ראינו אותו כאילו הוא שופך מנוע, פתאום חוזר למעלה. אני עובר אליך שרון, באמת המילה לחבר'ה האלה על, ה, על העבודה שלהם ועל מה, מה שהם עשו כאן. אז לפני, לפני ונארט, נקודה מעניינת היא קריסטן הרפר, שנתן מה שנקרא, עבד בפני הינדלי מעל ומעבר, וכבר ראו שהוא כשהוא גמור לגמרי, הוא עוד הלך ו... ועוד הביא לו את האספקה מהרכב, ונתן לו... זה <תקל> ו... בשביל סיימוניאץ, לא בשביל הינדלי, כן. בשביל סיימוניאץ, מתקן וזה היה מדהים, זה ממש היה, היה מהמם. ולאחר מכן, באמת, ונארט שכבר ראיתי אותו נושר, ואמרתי, אוקיי, זהו, גמרת היום, עשה את שלו. ופתאום הוא מופיע מלפני. כן, כאילו וזה... משום מקום, זה כאילו טיפה, הפיניקס. אין, טיפה, מייקה, טיפה, מייקה נתן ספרינט, ונארט לא יכול לעמוד בקצב, מייקה, היית הקצב ונארט חזר. אין היא... הרבה, אין הרבה רוכבים שיכולים לעשות את זה. לא, אין הרבה. זה לא, לא איזה שהוא משהו פשוט לעשות אותו בכלל, הוא בא, והוא גם לא בא להרבה, הוא בא בשביל לתת עוד את החצי דקה, דקה הזאת, עם מה שזה לא יהיה. העוצמות שיש לרוכב הזה. אנחנו בערך מדברים עליו כל יום, וזה בן אדם שלא ניצח קטע, לא לא מדורג ב-GC, לא שום דבר, והוא כל יום מדהים. כן. שרון, התחלת להגיד, לנו אותך? ו... ובאמת, הוא הגיע משום מקום, ואח... ולאחר מכן העבודה של יייטס הייתה מהממת, ואחרי זה קיבלנו באמת את הדו-קרב האמיתי. בוא, אז נגיע לדו-קרב האמיתי. אני חייב להגיד, שכשפוגצ'אר, בעצם אמרנו, כל הדומוסטיקס, כל, כל החבר'ה עבדו, ואז הם נשארו שניים. בעצם הם נשארו קודם שלושה, עם, עם יייטס, ואחרי זה הם נשארו שניים. ואז פוגצ'אר נתן את הפאנץ' הזה. ושם אני הייתי בטוח שנגמר הקטע. אני הייתי בטוח שזהו, שווינגר לא יוכל... זה נגמר מרוץ, ש... לא, לא רק הקטע. לא יודע, אי אפשר לדעת, אי אפשר לדעת. דו. שלושה וחצי קילומטר לסיום, פלוס הירידה, אם הוא מצליח לברוח ה... שם. חשוב רגע, שלושה וחצי קילומטר לסיום הטיפוס, ואחרי זה עוד ציפו, צפתה להם איזה חמש עשרה קילומטר ירידה. אם הוא לירידה. מצליח לברוח שם לווינגגור, זהו, זה הנוקר. אז, זה אז זה אני לפחות, זה נוקר, אתה, אתה יודע, אני הקטן, באמת, הייתי בטוח שזהו. שנגמר הקטע, ש, שאין, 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 וינגגור לא יכול לענות על זה, על הקצב המטורף הזה. ווינגגור? זה לא שהוא נתן בבת אחת את החזרה, לאט לאט, שנייה אחרי שנייה. בסוף הוא חזר, והדו-קרב ביניהם, אגב, היה שם עוד קטע שאני לא יודע אם, אם שמתם לב, ש, שווינגגור קצת הוביל, ממש לכמה שניות, ופוגלצ'ר ניסה לתת עוד פאנץ' והאופנועים בלמו אותו. לא הקהל, האופנועים, היה שם כל כך כל כך צפוף וכל כך... זה ש... היה לקראת חטן. בעצם הפסגה והנקודות והזמן כן. בונוס. <אנ> כן, נקדם אם האופנועים לא היו חוסמים אותו, הוא היה לוקח את זה לא פעם ראשונה שאנחנו רואים בטור דה פרנסברט עם אופנועים. חלק מהמרוץ, אבל אני חושב שמה שווינגגור למד, גם מתחילת השנה מהמרוצים ביניהם וגם מקטעים קודמים, זה שהוא לא יכול לרדוף ולהיכנס למה שנקרא להיכנס לאדום, לעבור לאדום, ואז אתה זקוק לזמן התאוששות, <תקיד> ואז אתה מאבד זמן. אז הוא לא הולך עד הסוף, הוא רוכב בקצב שנוח לו, לא, והיום זה הספיק לו כדי לחזור חזרה. אז אתמול <חש> הוא היסד ארבע שניות, לא מפני זה עוד כמה שניות, אבל היום? פוגג'ר לא הצליח לפתוח פער של יותר מחמש שניות עליו בשום שלב. ווויסלו, <חש> הוא, <חש> הוא ראה אותו כל הזמן, ובסופו של דבר כשזה התאפשר לו, כשהוא היה לו את הכוחות, סגר את אני אני הפער הזה. אני חושב גם שכשהשיפוע טיפה ירד מעשרה אחוז לאיזה שישה או משהו כזה, הוא <חש> אמר אוקיי, פה, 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 פה אני חוזר. זה... עכשיו פוגצ'ר יש לו את הקטע הזה שלפעמים הוא עוצר, ואז נראה שאתם מצמצמים אליו, ואז הוא עוד פעם שם גז, והוא נעלם, ולא תראה אותו יותר. לא קרה, פוגצ'ר גם, בוא, היה בקצה. כן. הוא לא היה לו עוד מה לתת, ובסופו של דבר וינגגור הצליח לחזור. עכשיו, או, האחרים היו הרחק הרחק משני אלה, הרמה של השניים האלה. כשאנחנו אומרים פה... שוינגור מסוגל, להישאר <שק> גם חמש שניות מאחורי פוגצ'ר, זה בערך דקה יותר ממה שכל <שק> אחד אחר שם <שק> מסוגל. <שק> אני חושב שכשהתחילה העלייה, לא היה אחד מבין האנשים שם באזור שהימר שווינגגור ייקח את כל שניות הבונוס. אני לא יודע. שרון, אתה הימרת על זה? למען האמת, כבר שראיתי את פוגצ'ה התוקף, אמרתי, אוקיי, הוא לוקח להם את כל ה-18 שניות בונוס. אבל, אבל, אני אגיד משהו לזכות, דווקא לזכות פוגצ'ה, או יותר נכון, לזכות ווינגור בנקודה מסוימת, והוא למעשה הזכיר את מה שפרומה היה עושה. פרומה נותן לכולם לברוח, ואז סוגר את הפער לאט-לאט. זה מה שקרה היום. פוגצ'ר לעומת זאת חשב, לדעתי חשב נכון, והבין שאם הוא לא לוקח את כל הקופה, אין לו מה לעבור לצהוב. כן. אבל שוב, בסוף, באמת, במטרים האחרונים... אני לא יודע מה, אני חושב שהפרשנים דיברו שם אולי קצת שאפילו על חוסר תשומת לב, שאם הוא היה שם לב פוגצ'ארק טיפה קודם שווינגגור נותן את הפאנץ' הזה לסיום, אולי הוא היה מצליח להגיב. ווינגור לקח את שניות הבונוס, ואני חושב שיש פה גם משהו של ביטחון. שקצת הלך לאיבוד בימים האחרונים. זה פעם משנה שאנחנו רואים אותו מנצח את פוגצ'אר בספרינט כזה. בדיוק, זה משהו שהלך לאיבוד קצת בימים האחרונים לווינגגו, ודיברנו על זה גם ביום חמישי, על זה שווינגו קצת מפחד, ואולי בצדק, מפוגצ'אר. ופה, הוא לקח אותו, ואולי בפעם הבאה כשהם יגיעו גם לפוגצ'אר, זה יישב בראש, רגע, הוא, הוא כבר לקח אותי פעם אחת. ויש מצב שהדו-קרב המסובך ממילא הזה, הסתבך לו עכשיו אפילו, אפילו טיפה יותר. גלעד, מה אתה אומר? תראה, אני אני חושב פשוט חושב ששניהם... יושב בראש, זו השאלה, אני חושב. אני, אני פשוט חושב ששניהם היו על הקצה. וזה מה שהיה להם לדעת. עכשיו, פה כאשר אם היה כנראה לא, האופנוע לא היה מפריע לו, כנראה היה לוקח. ברגע, כי הוא ברח ברגע שהייתי אם לא, אז הוא נתקע, הוא נעצר, הוא זה, זה יצא לו המומנטום כן, קצת. קצת ו... נ, נסביר אולי שנורא קשה לייצר את ה... הפ... פאנץ' הזה פעמיים ברציפות, או ב... אפשר להגיד ב... בלתי אפשרי לייצר את הדבר הזה פעמיים ברציפות. ברגע שהוא יצר פעם אחת... אין לי שום שפוגש היה מסוגל, אבל הוא... הוא שוב... אחרי שהוא כבר יצא שם אחד קודם? זה... זה הוא היה, ואז הוא קודם. היה, היה <שם> מקדימה, הוא היה מקדימה, ואז הוינגגור... הם... הרמה של שניהם, גם כשאנחנו רואים את פוגש הר מנצח כל הזמן את וינגגו, זה בדרך כלל בהפרשים נורא קטעים, כי שניהם נורא נורא חזקים. עכשיו, כשהם עברו את הפסגה ראינו את פוגש מנסה לברוח שוק. נותן עוד את וינגגור שחשב שנגמר עכשיו, ועכשיו יהיה אפשר קצת לנוח, מנסה לברוח, כי היה שם, אחרי הפסגה היה עוד איזה מין ירידה ועלייה קטנה, פוגצ'ר אולי חשב שהוא יכול לנצל את זה ולקחת את זה עד הסוף. אני... ראינו שברגע שהם יוצאים, ראינו את זה בכל קטע בינתיים. הרמה ששני אלה בהרים, היא באמת משהו ש... אולי איזה בלגי אחד שיושב עכשיו בבית ו... ומתאמן לקראת הוולט המסוגל, אולי. לא בטוח. אה, הם באמת באיזושהי רמה אחרת. ואז ראינו, כשהם התחילו לשחק את המשחקי חתול ועכבר שלהם, אז אה, רודריגז וייטס הצליחו אה, לחזור. אבל אם הם היו ממשיכים, אה, פול גס. גם את הקטע העלייה הזה הנוסף אה, אחרי הפסגה, וגם את הירידה. אז הם גם היו מצליחים את הקטע אחד מהם. אני לא חושב שהם אכפת להם כל כך מה קורה מאחוריהם, שזה, שזה כבר לא רלוונטי, אז אפשר לעשות את כן. זה קצת יותר, להיות, להיות יותר בטוחים. אני חושב שזה יושב אצל פוגצ'ר בעיקר בראש, עם הפציעה ביד. אני חושב שגם הוא התייחס לזה, שחק... הוא התייחס לזה לסיום. אנחנו רואים איתו משחק קצת עם הקף יד במהלך מרוץ, הוא רוכב עם סעד, הוא הוריד את הסעד במהלך העלייה האחרונה, אבל אני חושב שהוא חושש יותר ליפול. ופחות רוצה לקחת את הסיכונים האלה, אלא אם כן זה מה שיוביל אותו לניצחון. אם זה לא יוביל אותו לניצחון, הוא גם אמר אז, את זה בסיום. אז בשביל הוא, מה. הוא אמר באופן מפורש, אני אה, לא רציתי לרכוב אחרי רודריגז בירידה, כי, כי רציתי לקחת את זה בזהירות ובבטיחות, ואני ממש מבין אותו. לפני רגע שנגיע באמת לירידה ולרודריגז, וניתן לו את כל הכבוד כי מגיע לו, יש למישהו מכם עוד משהו להגיד על הדו-קרב הזה, על הטיפוס האחרון? <ש> אני לא חושב שזה רק הטיפוס, אני חושב שזה הטור אולי הכי מעניין שראינו מזה הרבה שנים. זה לא רק דואל של שניים שהם משקרים אותו משנה שעברה, הרמה היא מדהימה, השליטה שלהם, העבודה של הקבוצות, ואם תסתכלו על הזמנים, אז באמת בפועל, איניוס באמת נמצאים בדור הכללי במקום ראשון, אבל חוץ מיומו וויסמה ומיואי ואיניוס, אין קבוצות בטור. כל השאר, נמצאים מרחק שנות אור. כן, האמת שזה... אני חושב שאם ניקח באמת את כל הקטעים עכשיו שהיו בערים, קטע ראשון וינגגור ברח, הוא ניצח את זה בדקה וקצת לפני פוגצ'אר. זה הכי הרבה הפרש שהיה בין שני החבר'ה האלה בכל הפסגות האלה, הם... אין קטע אחד שאחד מהם נתן נוקאוט לשני, ה... עוצמה כרגע שלה, של המאבק הזה ביניהם היא, היא מדהימה. אנחנו, אני לא זוכר באמת מתי פעם אחרונה שלא ראינו... אה, שוב, נכון אולי אה, לטור בעצם עם רוגליץ', הוא לא פתח מספיק יתרון, אבל הוא היה ברור שהוא המוביל כל הזמן. כאילו היתרון היה שלו, זה היה ברור. ו... פה יש... השניים האלה, איכשהו השדרנים באנגלית אוהבים להגיד שכשהם מתחילים להתפרד, ה... בעצם הגומי, האלסטיות אה, נשברת. כי כאילו הם מחוברים באיזה חוט כזה שנמתח, נמתח, נמתח, עד שהוא באיזשהו שלב אה, נקרע. הם לא מצליחים בינתיים לקרוע את, ה... את החוט הזה אחד מהשני, והם כל כך צמודים, קטע אחרי קטע, שגם, הנה, ראינו את פוגג'ר יוצא לבריחה חזקה. וזה נתן לו חמש שניות. ראינו אותו אתמול, יוצא לבריחה חזקה, והוא הצליח להשיג ארבע שניות. אה, היה לו יום אחד שהוא הצליח עשרים ומשהו שניות, זה המקסימום בינתיים שהוא הצליח לקחת. הרמה שלהם אחד מול השני היא כל כך צמודה, ש, שהקרב הזה הוא פשוט, הוא לא נגמר, הוא ממשיך יום אחרי יום אחרי יום אחרי יום. והוא ימשיך, עדיין. הוא ימשיך. ומי אנחנו שיתלונן? שיתלונן. לא, תשמע, אני באמת, זה היה לכסוס ציפורניים בצורה הכי כיפית שיש. נגיע עכשיו למי שניצח את הקטע היום, והוא יקבל את כל הכבוד שמגיע לו. זה קרא לו סורדריגס, הבן אדם הזה, הוא ספרדי, הוא בן 22 בלבד, אגב, הספרדי הכי צעיר, ינצח קטע בגרנד טור, והוא פשוט ירד, אני חושב בירידות, בלי פחד. הוא אמר, אני היום לוקח את המקום השלישי ולוקח את הקטע הזה. עכשיו נסביר, זה, זה, זה כמובן ההישג הכי גדול בי פאר, בקריירה הקצרה שלו, מבחינת גרנד טורים, פעם אחת בסך הכל היה לו, בבואלטה, הוא, הוא פעם ראשונה בטור דה פרנס, כן? בבואלטה של שנה שעברה הוא היה שביעי, השנה הוא כבר התחיל להראות קצת אולי יכולות עם זה שהוא היה תשיעי בדופין, ולקח את החולצה הלבנה של הרוכב הצעיר שם, והוא היה מקום רביעי בבואלטה של אנדלוסיה השנה, בשנה שעברה עוד קצת ניצח איזה קטע ב... ב, ב איפה זה היה? בבאסקים? זאת אומרת, היום הוא נתן באמת את, את הרכיבה של חייו, ואני לא יודע אם הוא יסיים מקום שלישי בסופו של דבר, אבל היום הוא הוכיח שהוא ראוי לזה, וזה לא סתם שהוא ההימור של גיא ניב, ההימור אחרי ההימור הראשון, אז נפרגן גם לגיא על הדבר הזה. התייחסות שלכם קצרה באמת ל... לרוכב הספרדי הזה. שרון, תתחיל. זה יותר, זה גם ברוכב עצמו, אבל זה... זה יותר איניוס. כי איניוס לאורך השנים, תמיד אתה בטוח שאין להם שום דבר, או שהם איבדו את המוביל והם מגיעים עוד מישהו. אז לנצח הם לא ינצחו, אבל מקום שלישי או רביעי יהיה להם וזו תוצאה מאלמת עבור הקבוצה הזאת במצבה כרגע. ולעתיד כן. זה פותח, פותח דלת. זה, זה. זה, מה, זה מה שאני רואה. לגמרי, הוא, הוא בהחלט אגב מדור העתיד שאנחנו נשים לב אליהם. הלא דור העתיד של, של אימיוס, כי הדיבור זה שהוא יעבור שנה הבאה למוביסטאר. יש, יש דור ספרדי צעיר, מאוד מאוד מרשים, ראינו את שניים בבואלט השנה שעברה, אחד מזה רודריגז, השני הרוכב של UAE חויאן איוסו. הם... שהם חבר'ה שרק מתבגרים, עושים את הצעדים הראשונים שלהם. לא הגיע לטור הזה נראה כל כך טוב, לא... אני לא חושב שמישהו עכשיו, חשב... אולי טופ 10, גם לא היה בדיוק ברור מי המוביל של איניוס, מה המטרות שלהם. ככל שהטור הזה מתקדם, נראה שהוא מתחזק. כן. הוא נראה טוב, היום הוא באמת נראה שם כ... כמי שאמור להיות שם. היא בסך הכל בין 22. ואגב, הוא לא גא... נבהל, הוא לא נבהל מהקצבים של פוגג'או ווינגר הוא המשיך, כאילו ראית שהוא ממשיך בוואטים שלו, הוא ממשיך בתוכנית שלו, הוא יודע בדיוק מה היכולות שלו, והוא אומר, אני, אני, אני בשני. זה, זה גם לא רק זה, כי נגיד, אה, ראינו את תום פידקוק שאתמול עשה קפיצה נורא גדולה ונכנס לטופ 10, והיום, מוקדם, מתרסק. גל היה שם פעם אחת, אבל הוא רכב שם, כאילו שהוא אמור להיות שם. שהוא רוכב של טופ פייב, ובגלל זה הוא מגיע באמת לישורת האחרונה עם הרוכבים המובילים, וכן, הם המשיכו, הוא המשיך בקצב שלו. הם התחילו לשחק מחתול ועכבר, הוא פשוט בא ועקף אותם, וגם ברגע שהוא הגיע אליהם, הוא פשוט עקף אותם. הוא אמר, זאת ההזדמנות שלי, אני הולך על זה התאבדות שאית בירידה, והשיג את הניצחון הכי גדול בקריירה שלו. חד משמעית. לפני שמסיימים, חייבים מילה לקראת מחר, היה סוג של, יש תחושה שזה סוג של דו יומי, היום ומחר ביחד, כי גם מחר אנחנו ממשיכים לטפס. גלעד, אתה רוצה לדבר קצת על מה מצפה לנו? קטע קשה. קטע קשה, 180 קילומטר, חמש עליות, שלוש בעיני דומני מקטגוריה אחת, מסתיים. כן. בפסגה קטגוריה אחת של מון uh, מונבלאן, uh, לא המון המון המונבלאן המפורסם, זה קצת יותר מדי מוגזם, yeah. uh, אבל לא טיפוס קל, לא uh, מחוץ, לא הוד כמו שראינו היום, אבל יום קשה נוסף, והם מגיעים אליו מותשים. לגמרי. Yeah. הם מגיעים אליו אחרי רצף ימים קשים. מי שיהיה פחות עייף מחר, זה יכול להיות להיות פה, אולי כאן ייווצר הפער. יהיה מאוד מאוד מעניין לראות מה גם האסטרטגיות הקבוצתיות, אבל שוב, גם. אם אין איזה שינוי טקטוני מחר, אותם ימים מנוחה, יום שלישי נגש. כן. אחרי כל הערים האלה... פתאום נגש. יכול להיות שהפער לטובת אחד מהם יבוא דווקא בנגד השעון, אני לא יודע. יכול להיות שמחר נראה משהו גדול? אולי. או באמת שאי אפשר לנחש. אבל היום היה נראה ששניהם... בעל הקצה ובאותו מקום. כן. שרון מילה שלך לקראת מחר? הדבר שאני מסתכל עליו בעיקר זה על הפרופסט של העלייה האחרונה. פיק של 17 אחוז, סיום בגובה שהוא לא מאוד גבוה יחסית, אבל כשאתה רואה את הצבע השחור בגרף גבהים, בגרף שיפועים זה נראה... זה כואב. זה כואב. וטעות קטנה, או רוכב שמגיע לא, לא מפורס לחלוטין, אפילו הוא מרגיש פחות טוב, וזה, ופה יכול להיגמר, להיגמר דו-קרב. וואו. Wow. ממש, אז פיניש הוא, הפיניש קשה, זה יום שיכול לקחת אותו גם בריחה, תלוי כמה האדמוקה תשחרר, אבל בוודאות זה יהיה יום מאוד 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 אינטנסיבי בדו-קרב הספציפי. כן. Yeah. זה מצפה לנו עוד יום שבו לא נוכל להוריד את העיניים מהמרקע, ו... וזה נחמד, זה באמת נחמד. נעשה באמת את הסיכום הקבוע של לראות באמת באופן מסודר. אז היום, קטע מספר 14, קרלוס רודריגס מנצח אחרי 3 שעות 58 דקות ו-45 שניות. פוגצ'ר מגיע, סך הכל 5 שניות אחריו. יחד עם וינגור, מקבלים כמובן את אותו זמן, עם הבדל של אה, בונוס השניות אה, כמובן. אה, אדם יייטס רביעי בקטע, אז אה, בסך הכל 55 שניות אחרי המנצח. ספקוס סיים חמישי בקטע. אה, ועלה לשישי בדירוג אה, הכללי. אה, נכון. ועלה לשישי, הוא, הוא מדהים, אני מת על הרוכב הזה. סליחה, אמרתי רק וינגגור... אמרנו חמש שניות אחרי המנצח, יייץ עשר שניות אחרי המנצח, כוס חמישים ושבע, והינלי שישי, דקה ארבעים ושש. בדירוג הכללי וינגגור מוביל בסך הכל עשר שניות לפני פוגצ'ר אודריגס, ארבע ארבעים ושלוש אחרי המוביל, ושנייה אחת בלבד לפני הינדלי, אדם יייץ עדיין במקום החמישי. אפשר להגיד עדיין בתמונת הפודיום לדעתי, אבל אני לא בטוח שבכלל ינסו. זהו, ואה, וחשוב, וגם תודה לשרון שכתב את זה ו וציין כי אני לא שמתי לב, ווינגרקו לקח את החולצה המנוקדת היום, וזה ככה עוד איזה אנקדוטה נחמדה. טוב, ניקח הרבה אוויר, מחר עוד קטע מדהים, נגיד תודה, תודה לשניכם שהצטרפתם אה, לסיכום תמיד היומי, טוב. באמת זה היה... אפשר להמשיך לדבר עוד שעה רק על הקטע הספציפי הזה, רק על הדו-קרב בעלייה האחרונה. גלעד גרוסמן, תודה רבה לך. היה תענוג. שרון פירס, תודה. הלוואי עוד קטעים כאלה. וואו, הלוואי. ונגיד שוב תודה לביג'י קריל 2000, שנותנים צבע גם לטור דה פרנס והם השותפים שלנו לפרויקט הזה, ולזה שיש לנו פודקאסטים יומיים, אז uh, כיף לנו, ושוב תודה. אני גיא דהר, תמשיכו לעקוב בשוונג co.il, יהיה גם מעוד ספיחים של הדבר הזה שהיה היום, ואנחנו נשתמע בפודקאסט.